הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות. בבתים, בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות. יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים, וכמעט מיליון שירים מחכים שם מושחזים, בלי קרבות או פגזים, מונחים בארגזים. רק לצאת להשתחרר, והילד בישר כבר חוזר שוב לתמונה, אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחד בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, אנשים שורות שורות יפתחו אז מגרות, לרוקן את הבפנים והקצב לפנים יתופף על השגרה, לא ישאיר לנו ברירה. בגינות עמוסות התמלאו להן כוסות ואורות במרפסות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. משהו טוב עומד לקרות. כל מה שרק כמעט יתעגל להיות שלם, יחייך ויצטלם ברחוב המכוסה. משהו טוב עומד לקרות, אז תפסו לכם כיסא. יש לי הרגשה שמשהו טוב